תודה רבה. כן, אחרי שהוא שיגע את העולם, האייפון, מכשיר סלולרי חדש, הושק הלילה בישראל. מכשיר סלולרי חדש. דיברנו כבר על עד כמה הוא חדש. אילו חידושים יש בו, כמה הוא יעלה לנו, אנחנו מערכים את אורי גורן, מנהל מחלקת פרסום בפלאפון. אורי. אורי. הוא ביקש אורי. למה אתה עכשיו זה? וברק בן עזר, מנהל פיתוח עסקי בחברה לפיתוח אפליקציות. שלום עליכם, שלום עליכם. בוקר טוב. אנחנו מקבלים גרסה חדשה, נכון? אנחנו לא מקבלים את זה שמפעילים עם מנואלה. כן, כנראה שמהיום זה כבר הולך להיראות קצת אחרת. ואיך נערכים? באמת הולכים להיות תורים בחצות לפני החנויות שמשווקות אותו? כבר בעצם יותר מ3 חודשים אנחנו נערכים לקראת ההשקה הזאת, מבחינה לוגיסטית, מבחינת הדרכות של אנשי המחירות, בעצם לאפשר ללקוחות שמהיום בעצם בלילה מחצות. מה, בחצות יהיו פתוחות החנויות? אין לכם מה לעשות? רגע, עוד לפני חצות בעצם ב10 בערב היום יש את הלילה הלבן בכינון איילון, שבעצם כולם מוזמנים לבוא, להתכונן, לספור לאחור לקראת ההשקה, ממש כמו סילבסטר, זאת חגיגה יוצאת דופן. זאת עבודת אלילים במתכונת מודרנית. בוא נגיד את האמת, מה זה לספור לאחור לקראת צאתו של גאדג'ט? בסופו של דבר זה לא רק גאדג'ט, כנראה שבכל העולם לא סתם עומדים בתור לקראת השקה של המכשיר במדינה שבה זה הוא מושק, וגם בישראל אנחנו טרום ההשקה בעצם אפשרנו ללקוחות שלנו להירשם, לקבל מידע לקראת ההשקה, וזכינו להיענות גדולה. 10,000 בעצם נרשמו אצלנו באתר ומחכים ליום הזה. 10,000 רוצים כבר את המכשיר? לא, כי בוא נדע על האמת, מי שבאמת רצה אותו, הלך, קנה אותו בחול, הוריד את התוכנה המפוקפקת, כן, לא כל כך חוקית, והשיג את זה כבר לעצמו, לא? אז כמה, 10,000 באמת כבר מחכים? תמיד יש אלה המאמצי טכנולוגיה הראשונים שעושים הכל בשביל להשיג את האייפון, ולראיה עד כמה ההתלהבות סביב המכשיר, וישנם רבים וטובים שבעצם מחכים לרגע שזה בו יושק. מי שקנה בחוץ לארץ קצת יצא פרייר, נכון? מכיוון שבארץ זה הולך להיות במחיר הרבה יותר נמוך ממה שאפשר לקנות את זה בחוץ לארץ, כי אתם מסבסדים. אני חושב שאנחנו נתאפק עד הערב, ובערב, כמו שאמרתי, החל מ10 בערב, תהיה חגיגה בכינון איילון, ושמה... סליחה, אנחנו הבטחנו מחירים פה, אדוני. אתם לא מגלים מחירים? אנחנו נגלה. אמרתי, היום... לא, ברגע זה אתם לא מגלים מחירים? ברגע זה אנחנו נשמור את זה כסוג של הפתעה, ואני מזמין אותך וגם אותך לבוא, להיות עדים לרגע... אני חושב שחגיגות צרכנות מהסוג הזה הם לא בדיוק כוסתי הפרטית שלי. אלא אם כן מבטיחים לו מקום ראשון בתור. אני יכול להבטיח לך הפתעה טעימה שבוודאות תזכה לה, אם תבוא. סופגניה? יכול להיות. לא? אתה חושב שאם אתה לא אומר לי משהו, אז הסקרנות תהרוג אותי ואני אלך. יש משפט כזה אפילו הסקרנות הרגה את החתול. לא מדובר כאן בחתול. לעומת זאת, הסלב מעדיף לדעת לאן הוא מגיע. ולקבל את זה ככה. אם אפשר. אוקיי. אתה מבסוט מהמכשיר שלך? זאת אומרת, אתה באמת, אתה יודע, אני חשבתי האם אני רוצה את הדבר הזה עם לאו, ואז קראתי איזה טוקבק של מישהו שכתב, מאז שיש לי את המכשיר הזה, סוף סוף יש לי את החבר הכי טוב. ואז אמרתי לעצמי, אני לא רוצה כזה. זה עצוב. זה ממלא את כל הזמן הפנוי, נכון? זה פשוט שותה לך את כל הזמן. איך? כי יש בזה אלפי משחקים ואפליקציות ועניינים. את כל הזמן שרויה בלהוריד אפליקציות ולשחק בהן. הפלאפון הוא ידידו טוב של האדם כבר לא מעט זמן, והוא צמוד אלינו לכיס, ואנחנו בעצם מלווים איתו, הוא מלווה אותנו הרבה שעות, אבל באייפון ספציפית, כל מה שאמרת, כל נושא האפליקציות, זה גם משחקים, זה גם אתרי אינטרנט שבעצם פיתחו אפליקציה ייעודית לאייפון, זה גם באמת עזר אמיתי, אם אתה מתעניין במניות, אם אתה רוצה להתעניין בתחזית מזג אוויר. וגם אתה יכול להלביש אותו בדברים יפים. כן, זה עושה אותו מבושם, אני אוהב אותו ערום, כמו ש... כן, ברק... הסיליקון הזה, דרך אגב, הוא מאוד מאוד חשוב, הוא מגן עליו, האייפון הוא רגיש. אוקיי. רגיש, ואם הוא נשבר, לא מתקנים אותו בארץ, שולחים אותו לאמריקה, ומשלמים המון כסף על תיקונו, נכון? אז בשביל זה יש את המגן סיליקון שישמור עליו, והנה עוד הפתעה שהצלחת לגלות. וואו. שמה? לערב. שכל מי ש... יש כאן אפליקציה? מה? שמה? מחכים מגיני סיליקון חינם? כן? אוקיי. לא אמרתי. יש כאן אפליקציה. ברק, איזה אפליקציה אתה המצאת? תסלח לי אם אני לא מסתכלת עליך כשאני מדברת, אני פשוט עסוקה כאן, כן. אין בעיה. אנחנו, חברת ליבה פסטיבל, אנחנו בעצם הסטודיו לפיתוח אייפון הראשון והמוביל, אפשר להגיד אולי בארץ.
האפליקציה הראשונה שפיתחנו, iFog, כריסמס שעבר, הייתה בעצם האפליקציה הכי מורדת ברוב מדינות העולם. בואי נדגים לך אותה, זה... כן. מכירים, נו באמת, מכירים. מה? iFog. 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 זה האייפון שלי, קבלו, אני נושף עליו, כמו על המראה באמבטיה. תכסה בידים, ואז אני רושם פה 2, כי אנחנו פה בחדשות 2, ויש אפילו את הטיפות שזולגות כמו על מראה אמיתית. אתה מנער, זה נעלם. עכשיו יש לי שאלה. כן. כן, הדבר הזה... עשית את זה פעם אחת, אוקיי. התלהבת מזה פעם שנייה, הראת לחברים בפעם שלישית, ואז מה עושים עם זה? ואז אתה מחפש עוד חברים, והרי זה גם להם. זה נהיה ויראלי, כי אנשים רואים בעצם בן אדם נושף על האייפון שלו, אומרים, מה לזה קורה פה? והם ישר שואלים אותך מה זה, והולכים ומורידים את זה בעצמם. אתה 150,000 חתיכות מהדבר הזה, נכון? כן. אבל בעצם זה... התשלום שאתה מקבל עבור כל הורדה של הדבר הזה זה משהו כמו 70 סנט, נכון? אני מקבל דולר, אפל מזה רואים 30 סנט, ואני מקבל 70 סנט. 70 סנט. זאת אומרת, מכרת 150,000 שזה המון, אבל עשיר לא נהיית מזה. כן, אבל תשמע, זה סבבה לקום כל בוקר, ואתה יודע, מהר להיכנס למחשב, לראות כמה הורדות היה אתמול בכל העולם. כן, אתה עושה את זה? מכרת למד ההורדות שלך? כן, תשמע, זה היה גם האפליקציה הראשונה, זה נתן לנו הרבה פרסום בכל העולם, זה הביא לנו הרבה ביזנס. עכשיו אנחנו מפתחים בעצם אפליקציות בשיתוף עם חברות מאוד גדולות בעולם וגם עכשיו בארץ יותר, עם כניסת האייפון לארץ. יש אפליקציות חדשות שאתם עובדים עליהן? אנחנו, האמת היא, לפני כמה חודשים ערכנו תחרות אפליקציות בישראל. למעלה מ-60 אפליקציות הוגשו, לפני כמה הכרזנו על הזוכה. ושמחנו לגלות שהצלחנו להעמיד לרשות בעלי האייפון שעומדים בעצם לרכוש את האייפון, אפליקציות בעברית, חינמיות, חלקן משחקים, חלקן למשל אפליקציה שפיתח בחור צעיר בן 17 ללימוד תיאוריה. שבעצם בני נוער שירצו עכשיו ללמוד תיאוריה במקום לחפש בספרים או באינטרנט, יש להם אפליקציה ייעודית שבה הם יכולים ללמוד תיאוריה, לבחון את עצמם, אפליקציה לאיתור תחנת מוניות הקרובה למקום הימצאותך. מה עם האפליקציה שפיתח ג'ורג' עם האפליקציה למציאת השירותים הקרובים? כנראה שגם אותה יש, אם אתה זה באיחוד של סיינפלד, אתה יודע. מה עשיתי? מה עשיתי? שוב הרס! התחלתי לשחק פינג פונג, אני מצטערת, יש קהל. לא, ילכו לי החיים עם הדבר הזה. באמת ילכו לי החיים. זה הכי מגניבה שראית עד היום? אפליקציה, האמת היא, יש שתי אפליקציות שאני מאוד אוהב. אחת, זה אפליקציה שנותנת לי בעצם, המחשב שלי מחובר למערכת מוזיקה שלי הבית, ואני שולט בעצם על המוזיקה, מחליף שירים, משנה את הווליום והכל מהאייפון. זה מדליק עליו. באופן חוטי או אלחוטי? אלחוטי. אלחוטי. והאפליקציה השנייה שאני מאוד אוהב, היא נקראת Red Laser, היא לא פועלת בארץ, היא פועלת בארצות הברית. אתה הולך לכל מקום, אתה מצלם בעצם, כל מוצר שאתה רוצה, אתה מצלם את הברקוד, והוא ישר בעצם נותן לך פרטים על המוצר הזה, ואומר לך איפה אתה יכול לקנות אותו יותר בזול. טוב. למה זה לא עובד בארץ הדבר הזה? טוב. כן, חזק. אוי, מה זה הרנטגן הזה? יש אפליקציה שעושה רנטגן כביכול? אוי? זה כביכול או מה, איך זה, כן, זה איתור שברים זה לא יעשה. זה כביכול. על גבי המצלמה אולי יש איזושהי... וואו, מה עם כביכול, CT? זה לא אמיתי. כן. אי אפשר לעשות CT, אבל קרינה יש פה. האמת שעכשיו אנחנו עושים אפליקציה בשיתוף... שלא לדבר על מכונת תספורת כן. ביתית. יש גם אפליקציית iRשת שמאפשרת לצפות בשידורים חיים באמצעות אייפון ואייפוד טאץ'. אנחנו במצב טיסה. אפשר לטוס עם זה. במצב טיסה אתה יכול להמשיך להשתעשע באפליקציות ללא הפרעה בעצם לטייס. ובעצם, כמו שאמרת, אני מקווה שלטייס אין כזה במצב טיסה, ואז כל הטיסה הוא... יש טייס אוטומטי, אני מניח שנסתדר. גם באוויר. אתה צריך להיות ממש טכנולוגיסט כדי... העדכון נכשל. בוא נאמר שהבן שלי בן 4, תוך, אני מניח, פחות מחודשיים כבר כנראה ששולט באייפון. לא, לתפעל את זה כן, אבל להוריד אפליקציות זה משהו... אתה אומר לי להוריד אפליקציות, אני אומרת, אוקיי, היה נחמד, אני אחזור לי מכשיר הקשר שלי. בקליק אחד, מה שמדהים באפל זה שבעצם הם לקחו טכנולוגיה, שהרבה מאוד מהדברים שעובדים באייפון עובדים גם בטלפונים אחרים, אבל אפל לקחו את זה ועשו את זה שזה יהיה הכי פשוט בעולם, בקליק אחד, כל דבר אתה עושה, זה מאוד אינטואיטיבי, זה מדהים. טוב. פיצריות. היה פיצריות. למה זה לא עובד? אנחנו בכוונה, כדי לא להפריע כאן בשידור, ביקשתם בעצם לעבור למצב טיסה, כדי שהמצלמות לא הרטטו במידה ו... טוב. תודה רבה שבאתם. איזה כיף לי. וזה בשבילך בעצם. נראה לי שהערב, גם אם לא תגיע, אז בכל זאת יש לך מתנה קטנה.
גם אצלנו מחלקים מתנות. תודה רבה. מיד בהמשך התוכנית רוצים לשפר את אור הפנים, להתגבר על